לפני הכל, אחרי לילה של פעילות מבצעית, אני רוצה לומר, מטרתנו הייתה ונותרה לפגוע פגיעה קשה ומתמשכת בטרור ושלוחיו בג'נין ובשכם ובכל מקום אחר שבו יצמחו קיני טרור. אנחנו לא נרפה לרגע, לא נאפשר קיומם של ארגוני טרור שפוגעים באזרחי ישראל ובחיילי צה"ל. חיסולו של ראש ארגון גובה הראיות, ודיה החוך, יחד עם מחבלים נוספים, הוא תוצאה של פעילות משותפת של כוחות הביטחון, צה"ל, שב"כ וימ"מ, הלילה בשכם. כחלק מהפעולה נפגעה קשה מעבדת הטרור של גובה הראיות, מדובר במכה מדויקת וקטלנית בלב תשתית טרור שמנסה לבצע פיגועים.